חוצה את מנו סנצ'ס, שעכשיו שולח לקיקה ברכה שמקביע, והנה חבר! ג'ימי אבילה נוגח כדור שפוגע במשקוף, הוא נוחת בפנים אל הרשת. 1-0 לאוססונה, אסור להשאיר את ג'ימי אבילה לבד, בום! כמעט בלתי אפשרי לקחת את הכדור. איזו נגיחה, איזה כדור הוא שולח אל השאר. דני, פרחו, בדקה המאה, פנימה! 1-0 לפי הריאל, בביתה האחרונה במשחק. קיקה סטיין יכול לחייך, אבל רק בגלל התוצאה. בינתיים סנסט עם הכדור, מנסה להעביר אותו לתוך הרחבה. מה, משחק מצוין של אדר מיליטאו, משחק אדיר של אדר מיליטאו, תראה מה הוא עושה פה על המגרש, משחרר את הכדור לקרים בנזמה. הוא השחקן המפתח של ההתקפה, שההתקפה עבדה טוב בבלבאו בתחילת העונה, סאנס אתה נהדר. תגידי, זה בלם הבחור הזה? זה בלם ברזילאי, רק בלם ברזילאי. זה אותו איש מלפני... מישהו צריך להחליף נעליים? הוא בורח, הוא בורח. זאת אומרת, הוא גנב את הנעליים. הוא טעה בדלת, הוא טעה בשער. הנה נעליים של... ומי הנעליים? האם זה הנעליים של אנריקה? לואיס אנריקה, הוא אומר, לא רציתי. דווקא אלה, יש לי אותם כבר. ורוד. למה ורוד? אני רציתי את השחורות. שמע, כל ההליכה הזאת היא בשביל כלום? מה זה הליכה? הוא רץ? כן, הליכה, רץ. הוא הביא לו את אותם נעליים, אז הוא אומר לו, מה אני צריך את זה? יש לי כבר. איסי יקביע ברגל שמאל לתוך הרחבה, והצלה נהדרת של רמירו. רמירו לוקח כאן שער בטוח, בפעם הראשונה במשחק שהוא באמת נלץ למתוח את דברו. כן, איום ראשון למסגרת, ואיזה איום, הצלה גדולה. אתה יכול מצליח לעצור, להציל גם עם היד השנייה. הנה, הוא מנשק, הוא בדרך להיכנס, הוא מנשק את הילדים שלו, לוקה מודריץ'. רע מאוד, רק בישול 1-0 שערים, ירידה מאוד חדה, ועדיין אחרי שאמרתי את זה, השחקן הזה מניעים מאוד מסוכן. הנה הנשיקות. נשיקה למגן העצם עם כל המשפחה, הוא מנשק את כולם, כולל את הסבתא נראה לי גם. קוסם מזאדר.